טוב, ערב טוב לכולם. התבקשתי להעביר בתוך הסדרה של השיעורים לקראת פסח שיעור שיעסוק בהלכות המצה. לגבי מצוות אכילת מצה, אז מבואר בגמרא במסכת פסחים, בסוף מסכת פסחים בדף קופחף, שמצוות אכילת מצה גם בזמן הזה מדאורייתא. אומרת הגמרא, אמר רבא, מצה בזמן הזה דאורייתא. מביאה הגמרא אחר כך, תניא קבתי דרבא. אומרת הברייתא, תניא קבתי דרבא, ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת להשם אלוהיך. מכאן אנחנו רואים שיום שביעי רשות, שלמרות שלכאורה חג המצות שבעה ימים, מזה שכתוב ששת ימים תאכל מצות וביום השביעי עצרת להשם אלוהיך, מה שביעי רשות אף ששת ימים רשות. מה היא טעמה? אבי דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. שואלת הגמרא, אם אפילו ששת הימים הראשונים רשות, יכול אף לילה הראשון רשות? תלמוד לומר על מצות ומאורים יאכלו. אין לי אלא בזמן שבית המקדש קיים. בזמן שאין בית המקדש קיים מניין, תלמוד לומר בערב תאכלו מצות. הכתוב כבר חובה. אם כן, אנחנו רואים מצווה תעשה מן התורה, לאכול מצות בערב פסח. מה לגבי שאר ימי הסדר, שאר ימי החג? חג המצות הוא נקרא. מה עם שאר החג? כל שאר שבעת הימים. אז לכאורה, בפשט הגמרא נראה שזה רשות. אבל מצינו מהראשונים שסברו שיש חובה, שיש מצווה בדבר. אין חובה, אבל יש מצווה. כך משמע מהראש בתשובות, וכך כתבו במפורש האבן עזרא והחזקוני, וכך באמת נהג גם הגרא לאכול מצות בכל החג, שגם אם אין חיוב, הקבעו לא כתוב חובה אלא בליל הסדר, אלא בערב, בערב תאכלו מצות, הכתוב קבעו חובה, אז אמנם חובה אין, אבל רשות וקיום מצווה יש. למה זה נקרא רשות ולא מצווה? אז מבארים אותם ראשונים שביחס לחיוב שיש בלילה הראשון, זה נחשב כרשות, אבל הוא מקיים מצווה באותו עניין של רשות. ולכן היו שהשתדלו להקפיד לאכול מצות במשך כל החג. כמה? זה לא אומר שצריך עכשיו לאכול כמה שיותר, אלא כזית, יותר מכזית. אין כאן ריבוי בקיום של המצווה, אבל בכל סעודה אדם שנוטל ידיים ואוכל כזית, מקיים את המצווה לאותם ראשונים, למרות שלהלכה ולמעשה אנחנו רואים שיטת רוב הראשונים וגם לשיטת המחמירים, שחיוב בוודאי אין, ועיקר החיוב הוא בלילה הראשון. בלילה הראשון, אותה מצה שאנחנו מחויבים לאכול, מבואר בגמרא שיש חיוב שהיא תהיה מצה שמורה. מהי מצה שמורה? ננסה לברר עוד מעט. מאיפה אנחנו לומדים שאותה מצה צריכה להיות שמורה? מזה שנאמר, ושמרתם את המצות. ושמרתם את המצות, פרשו חז"ל, שיש מצווה לשמור את המצות. עוד מעט ננסה לבאר מהי אותה שמירה של המצות. איך עושים אותה? ממתי עושים אותה? אבל מפורש שצריך לשמור ושמרתם את המצות. ובירו חז"ל שאותה שמירה של המצות נאמרה דווקא על מצות המצווה של בערב תאכלו מצות, שזה שני פסוקים שסמוכים זה לזה. בשאר ימי החג, בשאר הימים של חג המצות, אותה מצות שאדם רוצה לאכול, מעיקר הדין, לא חייבות להיות מצות ששמרו אותה, מצות שמורות. נקרא לזה מצות שמורות, עוד מעט נבין מה זה. זה לא השם השיווקי שאנחנו מכירים היום, שמצות שמורות זה מצות שמורות משעת קצירה. עוד מעט ננסה להבין מה עם אותה מצות שמורות. אבל הדין הזה של מצות שמורות הוא דין שנאמר דווקא על מצות של ליל הסדר, של בערב תאכלו מצות צמיך לקרא, שאר המצות לא חייבות להיות שמורות. אז מה הן כן חייבות להיות? כמו שאר מאכלים.
להקפיד שלא יהיה בהם חמץ. בשאר מאכלים לא עושים איזושהי שמירה יתרה, ולכאורה די בזה. כך לכאורה אנחנו גם רואים בגמרא, שהגמרא מביאה דברי רבונה, דאמר רבונה, הגמרא בבבלי בפסחים בדף מם, דאמר רבונה בצקות של נוכרים, אדם לוקח את הבצק מהנוכרי, ממלא קרסו מהן בפסח, אתה לוקח בצק ואתה לא חושש לחמץ, חידוש מופלג, ממלא קרסו מהן, ובלבד שיוכל כזית מצה באחרונה, מדייקת הגמרא ואומרת באחרונה אין בראשונה, לא, מה היא טעמה? משום דלא עבד בהו שימור, כאשר אנחנו מדברים על ליל הסדר עצמו, בליל הסדר עצמו אומר אבונה, קל וחומר בשאר ימי החג, אדם יכול לאכול מצות שאינם שמורות, בצק מן הנוכרי שרק מה צריך לוודא שאין בו סימני חימוץ, לא נסדק וכדומה, שאין בו סימני חימוץ, אם אין בו סימני חימוץ, מעיקר הדדינה, למה יישא לו, אבל מעיקר הדדינה, יכל האדם לקחת מן הנוכרי ולאכול. בשביל קיום הדין של בערב תאכלו מצות, אותו כזית מצא, מה שקוראת לו כאן הגמרא באחרונה, בסוף, בסיום הסעודה של בזה הוא יקיים את המצווה, אז בזה הוא חייב שתהיה מצה שמורה. אבל מעבר לזה, לכאורה לא צריך שהמצה תהיה שמורה, כך נראה בפשט הגמרא. עוד מעט ננסה לראות מה הדין בזה, אבל לפני הכל צריך לשאול, אמרנו מצה שמורה, כאיזה שהוא שם קוד, מה זה מצה שמורה? השולחן ערוך, אני קופץ ומתחיל מהסוף. שולחן ערוך מביא שלוש שיטות בדבר. כשהשולחן ערוך דירג את זה מהקל, מהחמור לקל, מהלכתחילה למציאות מאוד מאוד יוודית, פסק השולחן ערוך בסימן תף נון ג' סעיף ד', החיטים שעושים בהם מצת מצווה, טוב לשומרן שלא ייפלו עליהם מים משעת קצירה, ולפחות משעת תחינה, ובשעת הדחק מותר לקח קמח מן השוק. אז מהי השמירה, אותה מצות שמורות, ששומרים עליהם באופנים מסוימים, בכל מיני שלבים של הליך ההכנה של החיטים, של הלחם. בשביל להכין את הלחם, אנחנו יודעים, יש הרבה שלבים. שלב הראשון, אחרי שהחיטה גדלה, זה הקצירה, אחר כך ליקוט העומרים בשדה, דישה של החיטים, זריעה, ברירה, ריקוד, לטיטה, תחינה של הגרעינים, ובסוף לישה ואפייה. לכאורה, בכל התהליכים האלה אפשר לחלק את השלבים השונים לשני חלקים מרכזיים בהיבט של שמירה. אם אנחנו מדברים על שמירה מחימוץ, שלבים שבהם השמירה היא פסיבית ושלבים שבהם השמירה היא אקטיבית. שלבים שבהם אנחנו דואגים, מונעים שלא יבואו מים לזירה, זה שמירה פסיבית. אני לא מתעסק בחיטה עצמה. אני דואג שלא יבוא מים אל החיטה. זה בקצירה, ואחר כך בליקוט של העומרים, כך לכאורה, בדישה, בזריעה, בברירה, בריקוד, הלטיטה כבר מכניסים מים, לטיטה זה עם מים. ברגע שעשינו לטיטה, שזה זילוף של מים, ברגע שיש מים, אז עכשיו השמירה היא לא פסיבית שלא יבואו מים אל הזירה, אלא ברגע שיש מים, אז צריך לעשות כל מיני פעולות בדבר עצמו, בשביל שהוא לא יחמיץ, להתעסק בו וכדומה. זה כבר שמירה שהיא שמירה אקטיבית. כך גם בתחינה. תחינה בימיהם הייתה על ידי מים, כן, ריחיים של מים. אז היו נכנסים מים לזירה, צריך כל הזמן לעבוד עם זה על מנת שלא תהיה השהיה ולא יבוא לידי חימוץ. אז יש לנו אם כן שני שלבים, כמובן בלישה, לישה עם המים, ולאחר מכן באפייה, שלא יחמיץ כי כבר נכנסו מים לזירה. אז יש שלבים שהם פסיביים ויש שלבים שהם אקטיביים. מהי השמירה? אז בדבר הזה אנחנו מוצאים כמה סוגיות בגמרא. הגמרא בפסחים בדף למד ח' מנסה להשוות, להבחין, בין חלות תודה למצות. אנחנו יודעים שבתודה יש לנו 40 לחמים ומהם מצות.
מה הדין? האם אפשר לקחת מצות שהוכנו לשם תודה ולאכול אותם לצאת בהם ידי חובת מצה של פסח? אומרת הגמרא בדף למ"ח בפסחים, ושמרתם את המצות, מצה משתמרת לשם מצה. יצתה זו שאין משתמרת לשם מצה אלא לשום זבח. כשאנחנו מדברים על שמירת המצות, עד עכשיו אמרנו מהי שמירת המצות? שמירה מחימוץ. וכאן פתאום מה אנחנו מכניסים לתוך עולם המושגים של השמירה? לשם. לשם זה עניין מהותי. מצה משתמרת לשם מצה. יצתה זו שאין משתמרת לשם מצה אלא לשום זבח. מן הסתם בצד הטכני, גם במצות התודה היו מקפידים מחימוץ, כן? זה חייב להיות מצות, אותה מצות של התודה. אלא מה? שבצד המהותי יש שוני. וכיוון שכך, פשט הגמרא לא יוצאים בהם ידי חובה של ושמרתם את המצות. בהמשך הגמרא מביאה הגמרא ברייתא, תניא קבתי דרבה, יכול יצא ידי חובתו בחלות תודה ורקיקי נזיר? תלמוד לומר ושמרתם את המצות. מצה משתמרת לשם מצה, יצתה זו שאינה משתמרת לשם מצה אלא לשום זבח. כל הגמרא כאן אנחנו רואים שיש עניין של לשם, שזה עניין מהותי. וכך נראה גם בגמרא, שהגמרא אומרת ושמרתם את המצות, אז כתוב שצריך שזה יהיה לשם. יש כאן שתי גרסאות, יש מי שגורס לשם מצה ויש מי שגורס לשם מצווה. ברש"י כתוב לשם מצווה, וכך בגרסה לפנינו. ברמב"ם ובריף נראה שכתוב לשם מצה. ואם כנים הדברים, נראה שלרש"י יש עניין בשמירה שהיא מהותית, לשם מצווה זה עניין מהותי, ואילו לריף ולרמב"ם נראה שהשמירה היא שמירה טכנית. ובאמת הריף והרמב"ם הזכירו שעיקר העניין זה שלא יבואו מים, שזה אותה שמירה פסיבית. לשון הריף בפסחים בדף י"ב, אמר לאוריו עלינו דמאפכי כיפי, אותם אלה שהיו מהפכים את העומרים בשדה, הפיכו לשום מצה, כלומר יזהרו בהן שלא יבוא עליהם מים. כך גורס הריף את דברי רבא בגמרא, הפיכו לשם מצה. אבל בגרסה לפנינו, הגמרא אומרת שרבא אמר לאותם שהפכו את העומרים בשדה, כי הפיכו לשם מצווה. כאשר אתם עושים את אותה פעולה, זה צריך להיות פעולה שאתם מכוונים בה את העניין המהותי, ועל ידי כך יתקיים שמירת המצות, ואז תוכלו לאכול את זה בליל הסדר, ולקיים בערב תאכלו מצות, מצות שמורות. אז אם כן, הריף מדבר על שמירה שהיא שמירה טכנית שלא יבואו המים אל, ואילו הרש"י מדבר על שמירה שהיא שמירה מהותית, להתכוונן לשם מצווה. באמת אנחנו מוצאים שנחלקו הראשונים ממתי צריכה להיות השמירה. דעת הריף והרמב״ם שהשמירה צריכה להיות משעת קצירה, דברים מפורסמים וידועים. המצות השמורות המשווקות בשוק היום, שנקראות מצות שמורות, זה על פי אותה שיטה שצריך שיהיה שמור משעת קצירה. אבל הדבר לכאורה עולה בקנה אחד עם שיטת הריף והרמב״ם. הריף והרמב״ם על איזה שמירה דיברו? שמירה שהיא טכנית, שלא יבואו מים. לכן רלוונטית השמירה כבר מהשלבים הראשונים, כבר משעת הקצירה. שמירה כזאת היא שמירה שלא שייך לדבר עליה בעניין שהוא מהותי. כי שמירה מהותית שהיא לשם של דבר, בשביל להכיל עניין מהותי בדבר אני חייב לעסוק בו, כמו עיבוד קלף לשם תפילין. אדם מאבד קלף לשם תפילין, הוא צריך להתעסק בקלף. אני בדבר שהוא רק על דרך השלילה, אני לא יכול להכיל את המחשבה הפנימית. כאשר אני מתעסק בדבר עצמו, אני יכול להכיל עליו. ממילא, אם אנחנו אומרים שהשמירה היא שמירה מהותית, לשם מצווה, לשם מצווה כשאני לא פועל בדבר אלא רק דואג שלא יגיעו מים לזירה, לא שייך. ואם כן ייתכן שזו שיטת הפוסקים, גאונים ראשונים ואחרונים, שסברו שעיקר השמירה היא משעת תחינה. תחינה זה השלב שבו הגיעו מים לזירה. ברגע שמגיעים מים,
אז אפשר לפעול בתוך הדבר עצמו. אז אפשר להכיל כוונה. הדבר לכאורה עולה בקנה אחד באמת עם דברי הגמרא לגבי רבה, שהגמרא מביאה כל מיני שלבים של מה בדיוק אמר רבה לגבי לתיתה. הגמרא מתחילה ואומרת בדף מ, אמר רבה בעל נפש לא ילטות. אמרנו הלתיתה זה אותו זילוף של מים על החיטים. ואחר כך רבה אמר אסור ללטות, תדר אמר רבה מותר ללטות, תדר אמר רבה מצווה ללטות. מסקנת הגמרא שמה רבה אומר מצווה ללטות, יש מצווה לזלף את אותם מים. למה? כי אם אני עושה את הפעולה הזאת, אז עכשיו אני יכול להכיל כוונה פנימית בתוך שמירת המצות. כי עכשיו אני פועל בתוך הדבר עצמו, כי הגיעו מים לזירה. וזה מה שאומרת הגמרא, שנאמר ושמרתם את המצות, היא לא דבאי לתיתה, שימור למים, איזה שימור נעשה פה? באמת, ברמב״ם אנחנו רואים שכל העניין זה משום החשש לחמץ. הכל עניין טכני ולא מהותי. ממילא, כאשר בא המחבר ופוסק כפי שקראנו, בתוך אותה המחלוקת בין הרמב״ם והריף לראש ודעימי, האם מצוות שמירת המצות זה משעת קצירה או משעת התחינה, והוא אומר לכתחילה לחוש לרמב״ם, באותם שלבים של קצירה, מצות שמורות משעת קצירה, לכאורה השלבים האלה יוכלו להיעשות גם שלא על ידי כוונה פנימית. למה היא נפקמינה? לגבי השאלה שנחלקו בה הפוסקים כבר מהשאילתות. האם אפשר לקיים את השמירה על ידי גוי? על ידי חירש שוטה וקטן שאין בו דעת? על שאילתות אומר אי אפשר. וזה עולה בקנה אחד עם שיטת השאילתות שהשמירה היא שמירה מהותית. ייתכן שלשיטת הריף והרמב״ם יהיה אפשר. ובאמת כך אומר הראה, רבי אהרון הלוי אומר שכיוון שהשמירה היא רק טכנית ולא מהותית, אז אם ישראל עומד על גביהם ומוודא שהם שומרים כמו שצריך שלא יבואו מים, אז מספיק, וזה בסדר. לעומת זאת, לשמירה שהיא משעת תחינה כאשר באו מים, אם אנחנו מחמירים שצריך שמירה שהיא מהותית, צריך כוונה. לכן בפועל שאנחנו מחמירים ככל השיטות לכתחילה, אז משעת קצירה צריך שתהיה שמירה טכנית. לכאורה לא צריך כלל ועיקר שמירה מהותית. נפקמינה למשל, יש כאלה שרוצים להחמיר שיהיה חיטים, קמח שהוא קצירת יד. באים עם עגל קוצרים, למה יד ולא מכונה? כי נכנסים לכל המחלוקת האם במכונה אפשר לקיים לשמה או לא. למחלוקת גדולה שנשתברו עליה הרבה קולמוסים בכמה וכמה סוגיות, גם אצלנו, לעניין ציצית, לעניין... אז אם אנחנו רוצים להחמיר, אז עדיף, כביכול, שיהיה עבודת יד. אבל אם השמירה של הריף והרמב״ם שאמרו משעת קצירה היא לא מהותית אלא טכנית, אז זה סתם בלטה שחית של הכסף, של ממונם של ישראל. וכך פסק אבי מורי בתשובה, בשו"ת בדי אהרון, בחלק אור החיים בסימן למד, שקצירת יד זה פשוט כילוי של ממונם של ישראל, אין עניין כזה. יש עניין לחוש לרמב״ם ולריף שיהיה מצות שמורות משעת קצירה, אבל בשעת קצירה גם מי שאומר שצריך שמירה, זה ודאי לא שמירה שהיא מהותית, לא שייך מהות כאשר זה רק על דרך השלילה, כאשר זה פסיבי ולא אקטיבי. לעומת זאת, לגבי עצם השאלה האם כאשר אופים את המצות, אפייה שהיא מצות שהן עבודת יד, בזה יש עניין להחמיר. אין חיוב, אבל יש עניין. והרבה באמת נוהגים, הרבה מקהילות ישראל נוהגים, שלפחות אותם מצות של ליל הסדר, שבהם יש את החיוב של ושמרתם את המצות, לקחת ג' מצות, שלוש מצות, שהן עבודת יד. אפשר גם להקל בזה, אבל זה ודאי חומרה שהיא ישרה, והמחמיר תבוא עליו ברכה. אז זה לגבי הנפקמינה הראשונה. יש כאן נפקמינה כאמור, שמה אופי השמירה, והאם אפשר להשיג את השמירה הזאת שלא על ידי דעת. אמרנו, אם זה מכונה, אם זה נוכרי,
אם זה חירש שוטה וקטן. יכול להיות אפילו נפקמינה גדולה יותר לימינו, וכך העלה אבי מורי כאב האמינה לפחות, שאולי בימינו כל המצות הן מצות שמורות. אמרתי, כשאנחנו קונים בחנות מצות שמורות, זה רק שם שיווקי, זה שמורות משעת קצירה, כביכול זה המצות היחידות השמורות, זה לא נכון. גם מצות הלא שמורות, שהן שמורות משעת תחינה, הן שמורות לכל שאר הראשונים. והמחבר פסק שאפשר לסמוך על זה. כן, כתב המחבר, טוב לשומרן שלא יפלו עליהם מים משעת קצירה, ולפחות משעת תחינה. יכול לסמוך בדיעבד על המצות השמורות משעת תחינה, זה גם מצות שמורות. אבל הבא אבי מורי ואמר שיכול להיות שהמצות השמורות משעת תחינה, מה שאנחנו קוראים להם מצות לא שמורות, יכול להיות שהן באמת מצות שמורות. למה? כי מה עיקר השמירה בשלבים הראשונים שלא יבואו מים? מתי באים מים? אחרי הקצירה, כאשר השיבולים נשארים בשדה. לכן, אמר לאורבה, לאן הוא דמאפכי כיפה, הם היו הופכים את האומרים בשביל שהטל וכל המים לא יגרמו להחמיץ את החיטים, לכן הם היו מהפכים אותו כל הזמן. אז הוא אמר, הפיכו לשם מצה או לשם מצווה, שתי הגרסאות. אבל היום, שכאשר המכונות קוצרות, הקומביין קוצר, הוא ישר מכניס את זה לתוך מחלים, המחלים יבשים, וממילא זה נשמר. על ידי המכונות זה נשמר. אז כמובן צריך לבדוק אם זה באמת נכון. רק מצד הסברה, למעשה לא ברור שזה נכון, כי השאלה כמה באמת מקפידים על הלחות שם בתוך המחלים האלה וכדומה. אז ודאי שיש עניין להחמיר, אבל זה לא משוגע להיגיון שיהיה אפשר להתייחס אפילו למצות שאנחנו קוראים להם לא שמורות, כשמורות משעת תחינה, משעת קצירה, כי יכול להיות שעל ידי המכונות היום החיטים שמורות, נשמרים שלא יבואו לידי חימוץ. בכל אופן, אז לגבי השאלה של דעת וכוונה משעת תחינה, כאן בוודאי שייך דעת וכוונה, ובאמת המחבר פסק שלא יעשה על ידי גוי ועל ידי חירש שוטה וקטן, כך בסימן תח סמך. פסק המחבר אין נשין מצאת מצווה ולהופין אותה על ידי אינו יהודי. כאמור, דווקא מצאת מצווה ולא על ידי חירש שוטה וקטן. אבל כפי שציינתי, חלק מהראשונים הקלו בדבר, לכאורה לשיטת הראש יהיה צריך להחמיר. כך באמת הבין התז. התז חילק בין השלבים השונים של של השמירות, והסביר שבאמת לריף ולרמב"ם השמירה היא שמירה טכנית, ואם אלא אופי השמירה יכול לעשות גם שלא בכוונה, אין עניין בכוונה בכלל, ואילו משלב שבו באים מים לזירה, אם זה משעת תחינה כאשר תוכנים ברכיים של מים, או בשלבים יותר מאוחרים, תלוי איך תוכנים, אז במקרה הזה צריך להקפיד שהשמירה תהיה מהותית, ובאמת אנחנו רואים בכל האפיית מצות שמקפידים להגיד לשם מצות מצווה, בשביל שתהיה שמירת המצות. אז זה עיקר העניין של מצה שמורה. אותה מצה שמורה, מתי אנחנו צריכים לאכול דווקא מצה שמורה? בזה אנחנו נסיים כי הזמן שלנו נגמר. אז לכאורה, כפי שאמרנו, מצה שמורה צריכה להיות דווקא בליל הסדר. אבל מצינו שהיו מגדולי ישראל שהחמירו לאכול מצה שמורה גם בשאר החג, בשאר ימי החג. אם זה מצד שיטת הרמב״ם, שמשמע ממנו להקפיד על חימוץ במצות, משמע ממנו בכל החג. למרות שבפשט הגמרא דווקא בערב תאכלו מצות, דווקא אלה המצות שצריכות להיות שמורות, ובצקות של נוכרים, אפילו באל הסדר עצמו, ממלא אדם קריסומן, מעיקר הדדינה, למעשה הרמב״ם כתב שלכתחילה כל ימי החג יקפיד על המצות שיהיו שמורות, שישמרו מחימוץ, ויכול להיות שהוא יקפיד בזה יותר משאר אוכלים, בגלל שחיטים קרובים לבוא לידי חימוץ יותר משאר מאכלים. ויכול להיות שבגלל זה יקפיד הרמב״ם. ועוד סברה יש כאן, שאם אנחנו חוזרים למה שפתחנו בו, לשיטת הראשונים, החזקוני ואיבן עזרא והראש, ובעקבותם הנהגתו של הגר"א, שאדם מקיים מצווה
באכילת מצה במשך כל חג המצות, ולא רק בליל הסדר, שאומנם בליל הסדר יש לו חיוב, ושאר ימים זה רשות, אבל באותו רשות הוא מקיים מצווה, אז היא מעילה על מנת שהמצווה תהיה שלמה. לכן היו שהקפידו לאכול מצות שמורות במשך כל ימי החג. ראיתי שהרב אליעזר מלמד הוסיף כאן עוד סברה, להקפיד על מצות שמורות, וזה מצד העניין עוד פעם השיווקי. הוא טוען טענה מאוד מעניינת, הוא אומר, אפשר להתפלפל מצד ההלכה, אבל יש פרקטיקה. הוא אומר, כיוון שהמצות המכונות לא שמורות, או במילים אחרות שמורות לשיטת הראשונים שאומרים משעת תחינה, כראש ודימי, אותה מצות הן המצות העממיות המשווקות בצורה רחבה מאוד. הוא אומר, כיוון שכך, אז זה מאוד מאוד תעשייתי ויש באמת פחות הקפדה שם. ועם אלה, הוא אומר, יש עניין להחמיר במשך כל ימי החג עם מצות שמורות, כיוון שהמצות השמורות, ההקפדה שם שלא יבוא לידי חימוץ, היא גבוהה יותר לא רק בשלבים של מהקצירה, אלא גם לאחר מכן. מנקים יותר את המסילות ועוצרים אותם כל כך וכך דקות וכדומה, ולכן הוא אומר, יש סברה להחמיר. מכל מקום, ודאי שבליל הסדר עצמו יש עניין גדול יותר, כפשט פסק המחבר, שכתב בסימן תף נון ג' שלכתחילה, טוב הדבר, כך הלשון של המחבר, שטוב הדבר, שטוב לשומרן, שלא ייפלו עליהם מים משעת קצירה, וכאמור, לפחות משעת תחינה. לגבי מה שפסק המחבר, ובשעת הדחק מותר לקח קמח מן השוק, כתבו הרבה פוסקים שבימינו ודאי שלא כך, כיוון שהקמח ממש משרים אותו, בדרך ההכנה שלו משרים אותו, את החיטים במים לפני התחינה, ושם זה ממש מגיע לידי חימוץ, ולכן אי אפשר לסמוך על זה, אבל על מצות משעת תחינה ודאי שאפשר לסמוך, שבעזרת השם נזכה לאכול, ומצות ומאורים יאכלו קורבן פסח בבניין הבית שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.